התורה אוהבת יותר מכל המתנות לקבל הרבה ברכות ופרגנות. וחשוב לה מאוד שחוץ מהכיבוד והאוכל וחגי המקדש, יהיה באירוע גם משהו עם תוכן. אז זאת תהיה תרומתי הצנועה לחברה טובה מזה 40 שנה, ידעת? אז אני מתנצלת לו קצת ארוך, אבל 40 שנה, יש המון מה להגיד. ובכלל זה נורא יפה, 40 שנה זה מבין, 40 שנה, אנחנו לא הלכנו במדבר, אנחנו עוד הציבור, היה לנו כיף. בחרתי לנצל את ההזדמנות, לספר על מפגשים עם דבורה, שהיו בשבילי, רבי משמעות. מפגש ראשון שקרה לפני כ-40 שנה בו זכיתי מפגש ראשון שקרה לפני כ-40 שנה בו זכיתי במתנה לקבל את דבורה כמטפלת של פגעת ילדתי אחורה. בשבילי זאת לא הייתה רק מתנה, זה היה תיקון והשלמה לחסרונותיי כאימא מתחילה. אני עם חינוך מרכז אירופאי מוקפד, מאופקת, עם ראש שעומד יותר מדי על חשבון איברים אחרים, עם ממדי גוף קטנים, דקה, אפשר לומר אפילו קצת צמוקה, קיבלתי פולניה איז איש, עם כל המעלות של פולניה אנטית. אישה עם חזה שופע גם בחוץ, אך בעיקר מבפנים, מוטפת, מחבקת, קורנת ומקרינה, שפע של אהבה, חיוכים ושמחה. אין אצלה אכפת איפה ואיפה, כולם קיבלו ממנה חיכוכים ואהבה ויד נדיבה. והיה כמובן גם פיתוח יכולות עם סימן דגש של כל האינטליגנציות. יפעת גמעה מהשפע הזה, כשיפעת עברה לגן, דבורה עברה לפניתון של עמית עמית, כך שיכולנו עוד 2 שנים להיות בשקט עם חיוך רחב על הפנים. ב4 השנים הללו נרקמה בינינו חברות קרובה של התייעצויות, של שיירינג, כמו שדבורה אוהבת לומר, והרבה אהבה. עברו עוד 10 שנים, דבורה כבר לא מקבלת בגיל הרע, היא מחנכת ומטפלת מתוכננת בבית ספר שפרירי, חברת צוות מרכזי, אהובה כמובן ומוערכת. שם זכיתי למפגש שני מאוד משמעותי. הגעתי מוקשת אחרי ניהול הקיבוץ בית תרזי, פוגשת צוות עם שנים של עבודה יחדיו. אני, על אף הניסיון הרב בחינוך וניהול, מרגישה בודדה, ממש טירונית. ומי נחלצת לעזרתי, חברתי הפולניה, מעודדת, תומכת, עודדת כוחות, דואגת לעשות לי שם טוב. מספרת לכולם על העבר המפואר, על כישרונותיי, תאוריי, כמו שפולניה טובה. עד שהצלחתי להשתלב, להתחבר ולהשתלב. זכיתי אז בעוד מתנה חשובה,
לקבל כוח המוח, רעיונות ותרגילים. כבר מלמדת ברצון והתלהבות, שמחה להעניק כלים גם לאחרים. שמיניות לנכדים עם כאבים, ולמצבי לחץ, חשיבה חיובית, ותרגילים משחררים. וגם החברות בינינו מתחזקת, וגם לבני המשפחה מתרופשת. ואז מגיע המפגש, והפעם בתחום חדש לחלוטין. זה קרה לפני 5 שנים, אני במצב גופני קצת ירוק, וחברתי הפולניה עוקבת בדאגה אחרי כל גרם שאני משילה. היא הייתה רוצה שזה יקרה דווקא לה. ואז מציעה לי תרופה מועילה, פעילות יומית בבריכת השחייה. אני, שלא הייתי בבריכה, כבר 30 שנה בגלל, השתכנעתי לאחר ההסברים לנסות את זאת הדרך. בתחילה, כדי לבטא שלא אתפרפר חס וחלילה, היא לקחה אותי טרמפ הלוך וחזור בקלנועים שלה. אך עד מהרה, הפכתי למכורה, גם למים וגם לאווירה. כמו תמיד, היכן שדבורה נמצאת, תמיד שוררת רוח טובה. בחן ובקהילות, אנשים זרים זה לזה מקרבת. להגיד המון המון תודה על הצמתים החשובים האלה שדבורה לדולת נתנה לי ביטחון, שמחה, אהבה, בעיקר בריאות. אסיים ונחלים להרבה שנים טובות של שפע ובריאות, אהבה ורעות. יופי, כל הכבוד.